פסטה בתנור עם קרם פלפלים, פרמיג'אנו ובשמל. הכי פשוט, הכי טעים. בואו נלמד איך להכין את זה. פסטה על פורנו. אנחנו משתמשים בפסטה קצרה, במקרה הזה ריגטוני, כבר מבושלת לפי הוראות יצרן. לקרם פלפלים שלנו אנחנו נשתמש בשמן זית, פלפלים אדומים מתוקים ובצל. לבשמל שלנו אנחנו משתמשים בקמח לבן, חמאה וחלב, וכמובן פרמיג'אנו שייתן לנו טעם נוסף לעונה. אני מתחיל בהכנת רוטב הפלפלים. מחמם את המחבה ויוצק פנימה שמן זית. פרסתי את הבצל, עכשיו אני מעביר את הבצל וצולע אותו עד שהוא הופך להיות שפוף פחות או יותר. הדבר הבא זה הפלפלים. הבצל שלנו מתאגן ועכשיו הגיע הזמן להוסיף פנימה את הפלפלים. אני מטבל את הפלפלים והבצלים מעט מלח. אני מניח את הפלפלים והבצל להתבשל למשהו כמו 7-8 דקות עד שהפלפלים מתרככים. אני רוצה שהפלפלים יתקרמלו קצת וגם הבצל יוציאו מעט מתיקות, וזה מה שייתן לנו בעצם עוד טעמים לקרם הפלפלים שלנו. הפלפלים שלנו מוכנים. מה שאני רוצה לעשות עכשיו זה לטחון אותם למחית חלקה. סיימנו עם קרם הפלפלים ועכשיו נשאר לנו רק להכין את רוטב המשמל. מחממים את המחבת. חשוב מאוד להצטייד במטרפה ואנחנו מניסים את החמאה. החמאה צריכה להינמס לחלוטין ורק לאחר מכן אנחנו מוסיפים את הקרח. אני מוסיף את הקרח. כל הקמח יתערבב ונטמע בתוך החמאה, זה הזמן שלנו להוסיף פנימה את החלב, כמובן תוך כדי פחישה. חשוב מאוד שאנחנו מכינים רוטב בשמל, זה לערבב ולפחוש אותו כל הזמן, כדי שבעצם החמאה והקמח לא ישקעו לתחתית וישרפו. מומלץ גם להכין בשמל על להבה בינונית ולא להבה גבוהה מדי. כשהבשמל מתחיל להסמיך לנו, אנחנו בעצם עוצרים את הבישול, כיוון שהבשמל החם ימשיך להסמיך גם אחרי שקיבלנו את הלהבה. לא להגיע למצב שהוא מוצק מדי, כי אחרת אנחנו לא נוכל לחזור לאחור. אני ממליח מעט את הבשמל ומוסיף לו את רוטב הפלפלים. אני מערבב את הפסטה יחד עם הרוטב. מערבב אותה היטב, תהיה גם עטופה וגם שהרוטב ייכנס פנימה לתוך הריגטוני שלנו. וכל זה, כמובן שמוסיפים פרמיג'אנו. מערבבים היטב. כשהפסטה עטופה יפה יפה ברוטב, אנחנו מעבירים אותה לתבנית. נאשר את הפסטה, תהיה לנו שכבה אחת יפה ומגרר עוד קצת פרמיג'אנו מלמעלה. זה נכנס לתנור, 180 מעלות, 200 מעלות, למשהו כמו 20 דקות, 25 דקות.
פסטה בתנור. איזה ריח משגע. יהיה זמן גם איתו. Exactly.